אוקיי, בשיעור הזה שאנחנו נעשה עכשיו, אני רוצה לדבר איתכם קצת על מימושים ויציאות מפוזיציות לאנשים שכבר בתוך פוזיציה. היום היה לנו את GMCR שרצה. אז בואו שנייה ננסה להבין את הפקודות שאיתן אנחנו עובדים, וקצת על איך הן עובדות. אנחנו ניקח לדוגמה פוזיציה במניה eBay, זה לא משנה מה, אבל אנחנו נצא מתוך ההנחה שב-eBay, אני ארשום את זה, יש לנו כמות, בוא נאמר, של 200 מניות ב-eBay, שקנינו אותם נניח במחיר, בואו ניקח מחיר של $40. אז יש לנו 200 מניות של eBay שקנינו במחיר של $40, ועכשיו אנחנו רוצים לממש חצי כמות, רבע כמות, לא משנה כמה, ואנחנו מממשים אותם על ידי שימוש בפקודה כלשהי. עכשיו השאלה היא כזאת, ופה בעצם אני אשאל אתכם את השאלה הבאה. אם אני שולח למערכת עכשיו את הפקודה הבאה, ואני אגיד להם, אני אשלח לבורסה את הפקודה למכור סל 100 מניות של eBay, ואני אשים על זה מחיר 47 לימיט, רק שנעשה את זה בצבע אדום, כי זה סל. אז יש לי אולי, ואני אשים לכם פה עכשיו איזשהו קו מתחת לפקודה הזאת. סליחה רגע, קו, הנה קו. אוקיי. אז עכשיו אנחנו נתחיל לדבר על הפקודה. יש לי פוזיציה של 200 מניות ב-eBay שקניתי ב$40, ועכשיו, בהתאם למה שאתם רואים פה בצד שמאל, מוכרים, קונים ועסקאות שמבוצעות ברגע זה, אני מעוניין לשלוח פקודת מחירה על eBay, ואני שם לימיט 40-47 ואני שולח אותה. אז זאת אומרת, יש לי פה קונים ב-40-47 שמעוניינים לקנות אותי במחיר הזה, ואני שולח את הפקודה. אז עכשיו השאלה שלי זה, מה קורה אם במצב שאתם רואים כרגע מול העיניים, אני שולח את הפקודה עכשיו? מה קורה? מישהו יכול להגיד לי מה יקרה אם אני אשלח את הפקודה כרגע? על פי הנתונים שאתם רואים מול העיניים שלכם פה, מה יקרה אם אני אשלח את הפקודה הזו למכור 100 מניות של eBay 40-47 בפקודת לימיט? מה יקרה? אז בעצם השאלה היא, אם אני עכשיו שולח את הפקודה הזו למכור 100 מניות של eBay, אני אעשה את זה בכחול, 100 מניות של eBay ב-40-47 פקודת לימיט, ותסתכלו על מה שקורה פה בצד שמאל, אלה הנתונים שלכם בזמן אמת, זה בעצם התרגיל על eBay, ואני שולח את הפקודה למכור את ה-100 מניות שלי. אוקיי, אז אני בעצם רוצה למכור 100 מניות ב-eBay, ואני מזכיר שוב, יש לי את הפוזיציה על 200 מניות על eBay שקניתי באזור $40, ואני עכשיו נמצא למעלה באזור 40-55, אתם יכולים לראות שהעסקאות כאן מבוצעות באזור 40-55 כרגע, ואני רוצה למכור חצי כמות. אם אני משתמש בפקודת למכור סל לימיט 100 מניות של eBay ב-40-47 לימיט, ואני שולח את הפקודה עכשיו, אז השאלה שלי זה, מה יקרה? האם זה יהיה פקודה ממתינה שתחכה ל-40-47 ואז זה תמכור? האם זה ימכור מיידי בכל מחיר? האם זה ימכור עכשיו ב-56 או 55 כי שם המוכרים? בקיצור, אני רוצה לדעת מה יקרה אם אני שולח עכשיו לימיט למכור ב-40-47. מישהו יכול לכתוב לי מה יקרה? המחיר כעת, אתה יכול להסתכל פה בצד שמאל, יש לך את המחיר של הקונים בצד שמאל, ושל המוכרים בצד ימין, ויש פה את ה-40-47, שזה המחיר שאני שמתי את הלימיט שלי. אז אני שואל בעצם מה יקרה. מה יקרה אם אני שולח עכשיו לימיט? יפה מאוד.
יפה, יפה, יפה. אני שמח לראות את התשובות שלכם. זאת אומרת שמבחינתכם, אתם צריכים להבין שהשימוש בפקודת הלימיט אומרת לא פחות מ-40-47, אבל זה אומר שאני אמכור ב-54, שזה בעצם מחיר הקונים כרגע. ובמידה ואתם רואים את המניה הזאת עכשיו עולה למעלה, ונניח שאי-ביי עולה למעלה, והיא ממשיכה לעלות למעלה, כל עוד אני משאיר את הלימיט שלי כמו שהוא 40-47, אני תמיד אמכור במחיר של הקונים, במחיר המרקט, כמו שאמר יוסי, אבל לא פחות מ-40-47. אז זה היה הדוגמה אחת לגבי אי-ביי, שאני בעצם נמצא איתה באיזושהי נקודה ואני רוצה לצאת. זאת אומרת שאם אנחנו נמצאים בתוך מניה ואנחנו רוצים לצאת עם חצי כמות, השימוש בפקודת הלימיט יהיה שימוש נכון ונוח. אנחנו פשוט בוחרים את המחיר שבו אנחנו רוצים הכי פחות למכור, ולוחצים עליו, והעסקה תתבצע בכל אחד מהמחירים עד למחיר הזה. כרגע כנראה אנחנו נמצא באזור 54, ואם לא נספיק אז אולי באזור 53. אוקיי, אז זה נכון מה שאמרתם כרגע. עכשיו, בואו נניח שאנחנו נמצאים בעסקת שורט, אז עכשיו אנחנו נעשה את זה הפוך. אני ארשום לכם את העסקה שלנו הפעם, אבל הפעם זה יהיה בצבע אדום. ונניח שאנחנו נהיה בתוך מינוס 400 מניות באי-ביי, ואנחנו מכרנו אותם במחיר של 41.00 דולר. זאת העסקה שפתחנו על אי-ביי, והמניה ירדה לאזור 40.55 כמו שהיא כרגע. זאת אומרת, יש לי פוזיציה במניה, פוזיציית שורט, שאני נכנסתי אליה ב-41.00, ואני כרגע מורווח, ואני רוצה לממש עכשיו חצי כמות. אני רוצה עכשיו בפרשל לצאת עם חצי כמות. מה זה אומר בעצם מבחינתנו לצאת בחצי כמות בפרשל? זה אומר שאני מחפש נקודה שבה אני אוכל להגיד שאני רוצה לצאת. אם אני אנסה לצייר לכם את זה, אז אנחנו נכנסנו לאי-ביי ב-41, והמניה ירדה, והגיעה לאזור 40.55 כמו שהיא כרגע, כמו שאתם רואים שהיא כרגע פה באזור 40.55. ואני רוצה פה עכשיו, במצב שאני מורווח, אני רוצה עכשיו לצאת בפרשל עם חצי כמות. אז קודם כל, אם אני בשורט, כדי לצאת בפרשל, אני צריך לקנות או למכור מניות? לקנות או למכור כשאני רוצה לצאת? נכון, לקנות. ואם אני עכשיו אומר לכם שהעסקאות מבוצעות כרגע במחיר של משהו כמו 40.55 ואני רוצה לצאת עם חצי כמות, אז זה פה למטה. ועכשיו אני אשים את הפקודה, אז הפקודה תהיה כמובן לקנות, אז בואו נשים את זה בצבע ירוק. והפקודה תגיד, פקודת לימיט, רגע, נשים לכם קו מתחת לכל הפקודה, והנה הפקודה שלנו. אז בואו תנסו להגיד לי שאם במצב הזה עכשיו אני לוחץ ומשחרר פקודת קנייה לאי-ביי ב-40.87, מה יקרה? מה יקרה? אם אני עכשיו משחרר כזו פקודה לשוק, מה יקרה? נכון, אתם צודקים. גבי, מה זה במחיר הזה? מה זה המחיר הזה כשאתה אומר המחיר הזה? 40.87. נפלת בפח, גבי. אוקיי. בואו נעשה את זה מההתחלה. אני בשורט בעסקה. אני מכרתי 400 מניות במחיר של 41, וירדנו עכשיו למטה לאזור 40.55, ועכשיו באזור 40.55 אני מעוניין לקנות חצי כמות ולצאת ברווח על חצי כמות. ואני משחרר לשוק פקודה שאומרת, ביי 200 מניות של אי-ביי, לימיט 40.87. זאת אומרת שאני משחרר את הפקודה הזו עכשיו, וכאן באיזשהו מקום אתם צריכים להבין שמה שאני אומר לשוק בצורה ברורה זה, אני מוכן לקנות עכשיו 200 מניות של אי-ביי, ואני מוכן לשלם עליהם כל מחיר עד 87. אז כרגע המוכרים ב-55, כרגע אנחנו יכולים לראות את המוכרים ב-55, ואני אקנה ב-55,
ב-56 ובכל מחיר עד 87. רוב הסיכויים שבעסקה במניה כמו eBay אני קרוב בוודאי אקנה באזור ה-55, אולי גם ב-56. אז זאת אומרת שכשאתם רואים את המניה עולה כלפי מעלה, ונניח שיש לכם פה איזשהו קו שאתם אומרים אני לא מוכן לשלם יותר מזה, איך שאתם רואים את המניה פה מתחילה לעלות, תשחררו את הלימיט שלכם, העסקה שלכם תבוצע במחיר הזה. היא לא תבוצע במחיר היותר גבוה, היא תבוצע במחיר השוק, אבל לא יותר מהלימיט שלכם. וזו הדרך הנכונה לצאת ממניות בפרשיאל, על ידי פקודת הלימיט, ולא על ידי פקודת המרקט, ולא על ידי פקודת הסטופ מרקט, אלא אך ורק על ידי פקודת הלימיט עצמה. אז אני מקווה שזה עזר לכם עד פה, ויהיו לנו עוד הרבה שיעורים על פקודות. אני אעצור את השיעור פה בשלב הזה. אם יש, זה בסדר גמור, ותודה לכם על ההקשבה.